11, 12 ו-13. העם יודע שהתיקים מתפוררים אחד, אחד, אחד. משפט נתניהו זה טרגדיה ישראלית. יש קורבן אחד ברור וידוע למשפט הזה, והוא שלטון החוק. יש בפרקליטות איזושהי יהירות שבאמת לא מאפשרת להם לבדוק את עצמם. הסיכוי שיהיה פה אירוע של צדק, הסבירות היא מאוד נמוכה לכך. נתניהו, לדעתי, הוא אדם שעשה הרבה מאוד דברים מאוד משמעותיים למדינת ישראל. הוא עבר עבירות, לדעתי. התיקים כפי שהם, יש בהם אפילו צד מופרך. Israel is the first country in modern history ever to put a political leader on trial for trying to get good media coverage or trying to eliminate negative media coverage. האם הפרקליטות חיפשה את נתניהו? היא חיפשה אותו. אבל היא גם מצאה. בתי המשפט, אם הם יצליחו להתנתק מהמשחק הפוליטי העליון, אני לא רואה בדל של סיכוי להרשעה. הם, האליטה הזאת, המשפטית והשיפוטית, הם הסכנה לשלטון החוק. זה משפט שעלול לחרוץ גורלות פוליטיים פה אולי של מדינה, אני לא יודע. יש פה חלק גדול בציבור שמסתובב בתחושה שהאפקט של הקול שלו בקלפי מסוכל באמצעות מערכת המשפט. זה חומר, אני לא רוצה להגיד חלילה למלחמת אזרחים, אבל זה חומר שיכול לפוצץ את החברה הישראלית. הסיפור שלנו מתחיל לכאורה באוקטובר 2015 עם כתבתו של גידי וייץ, עיתונאי הארץ. בשנים האחרונות הופך אתר וואלה לאתר פרסומי של משפחת נתניהו. בינתיים שר התקשורת נתניהו מסייע לבעלים של האתר, איש העסקים שאול אלוביץ', באישור עסקה שטובה לחברת בזק שבבעלותו של אלוביץ' אבל רעה לציבור. בעקבות הכתבה יוצא דוח מבקר המדינה ונפתחת חקירת משטרה. אבל יש מי שטוען ששורשי הסיפור עמוקים הרבה יותר. משפט נתניהו זה הפצע הזהותי הישראלי בצורה הכי עמוקה. כי מה מרגישים תומכי נתניהו? שבשנות ה-50 הייתה לנו ההסתדרות והיה לנו הפנקס האדום. בא בגין ואפשר לנו להיכנס פנימה, ונשארו שני מועדונים סגורים. זה התקשורת והמשפט. ושני המועדונים האלו פה חברו בשביל לחסל את האיש המייצג אותם. יש מי שחושב שבחירות 2015 הן המפתח להבנת הסיפור. 2015 הוא לא הקים ממשלה שהיה בה משהו מהשמאל. 2009 היה, ב-2013 היה, 2015 הוא הקים ממשלה והוא השאיר את מפלגת העבודה בחוץ. התחילה להיות תחושה בקרב רבים בשמאל של ביבי הוא סכנה לדמוקרטיה בישראל. רבותיי, רוצים להפיל את ביבי? יהיה קשה להפיל אותו בבחירות. אין לנו רוסים, אין לנו נושאי דגל, אין לנו את המזרחים, אין לנו את הפריפריה. אנחנו בצרות, אנחנו דמוגרפית בבעיה. רוצים להפיל אותו? בוא נפיל אותו דרך השחיתות. ניסו בכל דרך אפשרית להחליף אותו באמצעים של בחירות. אז הייתה עוד מערכת והם לא הצליחו, ועוד מערכת בחירות ולא הצליחו. אז לאט לאט התחילו כל מיני בג"צים, ותורה ליועץ המשפטי לחקור, ואתה מאלץ אותו בהפגנות בלתי נסבלות של אנשים שלא מכירים את החומר, ומגישים עתירה על גבי עתירה על גבי עתירה על גבי עתירה, ובסוף גם יועץ משפטי לממשלה וגם פרקליט מדינה הוא רק בן אדם, תתפלא. גם אם נקודת ההתחלה לא לגמרי ברורה, הסוף ידוע. כתב אישום נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו. כתב האישום כולל 3 תיקים. תיק 1000. נתניהו נאשם שקיבל מאנשי הון סיגרים ושמפניות בכמות מופרזת ועסק בעניינם במסגרת תפקידו.
האישום מרמה והפרת אמונים. בתיק 2000 נטען שנוני מוזס, המו"ל של ידיעות אחרונות, הציע לנתניהו שוחד. שיפור סיקורו של נתניהו בידיעות אחרונות תמורת חוק שיצמצם את תפוצתו של עיתון ישראל היום. נתניהו נאשם במרמה והפרת אמונים בכך שלא דחה את ההצעה על הסף, ובכך שיצר מצג שווא כאילו הוא מנסה לקדם את העסקה מול מוזס, כשבינתיים הוא נהנה משיפור הסיקור בידיעות. תיק 4000 הוא החמור ביותר. בתיק נאשם נתניהו שקיבל הענות חריגה מהבעלים של אתר וואלה, ובתמורה קידם החלטות רגולטוריות המטיבות עם בעלי האתר. האישום, שוחד, מרמה והפרת אמונים. משפט נתניהו עשוי להימשך שנים ארוכות, אבל הוא מצליח כבר בשלב זה להעלות שאלות רבות. בסרט זה נתמקד בתיק 4000. ראשית, כי עבירת השוחד היא החמורה ביותר במואשם נתניהו, וישנן הערכות שבלי האישום בשוחד לא היו מוגשים כתבי האישום כלל וכלל. אני מניח שאני לא הייתי מצביע בשביל אדם שעומד לדין פלילי על עבירת שוחד. מעבר לכך, רוב ישיבות בית המשפט הוקדשו לתיק 4000. לסרט זה ראיינו משפטנים שעבדו בפרקליטות ומומחי משפט ותקשורת. חלקם צולמו בשלבים המוקדמים של המשפט. צילמתם אותי לפני שנה, חלפה שנה והתמונה די השתנתה. ביקשנו לשמוע את דעתם לגבי השאלות שמעלה המשפט, כמו גם את הניתוח שלהם לעובדות שנציע בפניכם. עובדות עליהן אין ולא יכולה להיות מחלוקת. טיפסנו מרואיינים שאינם דווקא תומכי נתניהו. אני לא איש ביבי, ואני חייב להדגיש לך את זה. אני לא ביביסט, במפורש לא ביביסט, ואני לא אומר את הדברים מתוך מגמה או כוונה או מטרה להגן עליו. מעולם לא הצבעתי לנתניהו, אני בא מהמחוזות היותר הפוכים. אם אף פעם לא הצבעתי לנתניהו. אני לא איש של נתניהו, לא הצבעתי לו. אני לא אומרת את הדברים מתוך פוזיציה פוליטית של תמיכה בנתניהו. בלב כתב האישום עומדת הטענה שהשפעה על סיקור תקשורתי יכולה להיחשב צד בעסקת שוחד. האם זה הופך את התיק לתקדימי? זו הטענה שהכי מקוממת, שממציאים שיש חידוש משפטי בתיק 4000. אין שום חידוש משפטי בתיק 4000. זה לא תיק שמתאים לייצר תקדימים. אישי ציבור ואישי תקשורת כל יום דנים על טיב הסיקור שלהם. כל יום, בכל העולם. איפה הפעם הראשונה שהאירוע הזה מגיע לכדי כתב אישום פלילי? אצל המנהיג המכהן בישראל, שזה בערך כמו הסיכוי שישראל תזכה במונדיאל. הסעיף קובע שהמתת שעובד הציבור מקבל יכול להיות כל דבר, ובלבד שזה דבר שעובד הציבור רוצה מספיק כדי לתת משהו בתמורתו. עכשיו, אם לצורך העניין, עבור נתניהו, זה הדבר, הסיקור החיובי זה הדבר שהוא הכי חשוב לו, אז אני לא חושב שזה תקדים נורא חריג. כל תקדים משפטי חייב להתחיל בנקודה כלשהי. אז מה, רק בגלל שמדובר בראש ממשלה נדחה את התקדים לפעם אחרת? האמירה של שי ניצן לא משכנעת אותי בכלל, אוקיי? והיא אפילו צריכה מאוד מאוד להטריד. אם נתניהו היה איש פרטי, וזה לא היה תיק שכרוכה בו בעצם בחירת הציבור, אז אולי אפשר היה להגיד שהראיות האלה מספיקות כדי לבסס תקדים חדש. בסיפור הזה, זה בלתי אפשרי. אלן דרשוביץ צדק, זה לא רק בארצות הברית תקדימי, זה גם אצלנו תקדימי. The Knesset would never in a million years pass a statute making it a crime to try to obtain good media coverage, because if they did, half of the members of the Knesset would be imprisoned. כשהתקדים חל על התנהגות שהיא כל כך רווחת, ואתה מסתכל ואתה רואה שהיא בכלל לא תואמת את הסטנדרט. זאת אומרת שהסטנדרט של אנשי הציבור ושל אנשי התקשורת הוא כל כך שונה מהפרשנות החדשה שאתה רוצה להכיל, אז אתה צריך לעצור אם אתה תם לב כתובע ולהגיד אוקיי. זו התנהגות בעייתית. מי שיעשה אותה בפעם הבאה יועמד לדין. יש הבדל בין תקדימי
שמתייחס למשהו שקרה פעם ראשונה, לבין תקדימי שמתייחס למשהו שקרה כל הזמן, ככה נראה, ואתה שולף אותו פתאום, ואתה מתייחס אליו כאל משהו פלילי. לפי מה שהאשימו את נתניהו, כמעט כל המקומונים יש להם יחסי תן וכך כספיים עם ראשי עיר. הם מקבלים מודעות מהעירייה, והם בדרך כלל חיוביים לעירייה. מה, אתה לא יודע כעיתונאי שמישהו מדליף לך מישיבה כדי שמחר תפצה אותו במילה טובה או בתמונה בעיתון? עדיין לא ראינו פוליטיקאי שמוכן לתת כל כך הרבה תמורת סיקור או תמורת שליטה. עוד לא היה תיק כזה. אז מה? מבחינה משפטית אין פה שום דבר שהוא חדש. נתניהו זה לא רק נתניהו, זה בוחרי נתניהו, זה האלמנט הדמוקרטי. מי יחזיר לציבור את הבחירה שלו שמישהו גזל ממנו? מי יחזיר לדמוקרטיה את הנשמה שלה? יש לא מעט אנשים בפרקליטות שמזועזעים ממה שקורה. הם פשוט לא מדברים על זה באופן גלוי ופתוח. נראה שלמישהו בפרקליטות היה מאוד חשוב שסיקור חיובי כחלק מעסקת שוחד לא יחשב תקדים. אחרת קשה מאוד להבין את הסיפור הבא. ראש עיריית אשקלון איתמר שמעוני הואשם ב-2017 בקבלת סיקור אוהד כחלק מעסקת שוחד. משפטו החל להתנהל בפני השופט מרדכי לוי. אך באופן חריג ביותר הועבר התיק לידי השופטת לימור מרגולין יחידי, שמינויה לבית המשפט המחוזי היה זמני למשך שנה בלבד. אבל 3 שבועות לפני תום המינוי הזמני שלה, פתאום הועבר אליה תיק שמעוני. את ההסבר לכך נותנת דמות בחירה לשעבר בפרקליטות, שעבדה בה מעל 30 שנה ואף ניהלה מחלקה. ההסבר שלי זה שמרגולין הייתה מאוד מקורבת לליעד בן ארי ולשאר האנשים בפרקליטות מיסוי וכלכלה, והיא ביקשה לספק סחורה כלשהי. וכאשר קוראים את פסק הדין, רואים שלמרות ששמעוני לא הורשע על ידה בעבירת שוחד בגין סיקור אוהד, עמודים שלמים נכתבו בשאלה האם ניתן בכלל להרשיע בשוחד בשל סיקור אוהד. כבר למחרת השתמשו פרקליטות בהכרעת הדין הזה, חגגו עליו ואמרו, הנה, יש תקדים, ניתן להרשיע של סיקור אוהד בעבירת השוחד. בואו נדבר על אישורי היועץ לפתיחה בחקירה. אישור היועמ"ש לפתיחת חקירה נגד ראש ממשלה נדרש על פי חוק יסוד הממשלה, סעיף 17א. בפתיחת המשפט ביקשו צוותי ההגנה לקבל את האישורים מהפרקליטות, אולם נדחו שוב ושוב בטענות שונות עד שהשופטים חייבו את הפרקליטות להציג את האישורים. ואז הסתבר שלפרקליטות אין אישורים כתובים כנדרש. במקומם הוגש תצהיר של היועמ"ש המאשר שהחקירות נוהלו תחת אישורו. נפל גם פרוצדורלי שאינו יורד לשורשו של עניין. כשאתה מקבל החלטה מנהלית כל כך משמעותית, תקבל החלטה, תרשום החלטה לאור א', ב', ג', ד', אני מחליט כך וכך. אבל החקירה הזו מתחילתה היא בהסכמת היועץ המשפטי לממשלה. למרות טענות אלו, נדמה שפעולות חקירה רבות נעשו בתיק עוד בטרם נתן היועץ המשפטי את הסכמתו לחקירה. הפרקליטות לא ביקשה ממנו אישור בכתב, כי היא חששה שאם היא תבקש אישור בכתב, היא לא תקבל. וכך עלו הדברים בפרוטוקול בית המשפט. עורך הדין בועז בן צור הראה שבחקירה, שנוהלה 3 חודשים לפני מתן אישור היועמ"ש, מציעים לכאורה החוקרים לפילבר להעיד נגד נתניהו, בניגוד מפורש לחוק. בן צור שואל, אתה מבין שהעסק של החקירה זה ניסיון לסחוט אותך כדי שתפליל את נתניהו? ופילבר משיב, זה מה שאני מרגיש באותו רגע. ובהמשך שואל בן צור, וההצעה שקיבלת? שחשבת עליה, שהגעת למסקנה שאין לך מה לתת, לפחות בשלב ההוא. ההצעה הייתה, בוא תיתן מידע מפליל על השר שלי, נתניהו, נכון? אין הצעה אחרת. ופילבר עונה, כן, זו ההצעה. זוהי רק דוגמה אחת. פתיחה בחקירה נגד ראש ממשלה ללא תחושה של חיל ורעדה. האישורים
שצריך היה לתת לכך כדי להגן על התהליך הדמוקרטי לא ניתנו כראוי, ולכן התהליך שכל כך חשוב שהוא יהיה מזוקק ונקי וטהור, התהליך הזה זורם. כתב האישום המקורי תיאר באופן כללי את המגעים בין משפחת נתניהו כישות אחת לבין שאול אלוביץ' ואתר וואלה. בית המשפט דרש מהפרקליטות להבחין בין בנימין נתניהו לבין שרה ויאיר שאינם נאשמים בתיק כלל וכלל, ובנוסף לפרט מהם המקרים הספציפיים בהם ניתן סיקור חיובי לבנימין נתניהו מאתר וואלה. בית המשפט שלח את הפרקליטות כדי להוסיף את הנספח של כל ה-300 ומשהו אירועים של דרישות לסיקור. זה שיש תיקון זה לא משהו שהוא קורה פעם ראשונה, זה קורה, זה לדעתי מראה על תזה שגויה של הפרקליטות בהגשת כתב האישום, כשהם חשבו שהם יכולים להסתפק באמירה כללית בלי להביא את הדוגמאות. כאשר יש אישום שהוא כולל עשרות רבות של אירועים, מה שהפרקליטות נוהגת לעשות זה להגיד את התוכן באופן כללי, לתת תמצית דוגמאות שמכסות את רוב האופי של המקרים, ותו לא. אני לא חושב שהפרקליטות באירוע הזה פעלה באופן שהוא לא בסדר. אני רוצה להגיד שאי אפשר להקל ראש בתיקון כזה, זה לא תיקון טכני. זה לא איזשהו משהו שנשכח, הפרקליטות לפעמים מוסיפה, יש תאריכים. לא, זה בסיס התיק. הם אומרים לך, היו מקרים של עיינות חריגה, מה? איזה מקרים? עיינות חריגה. בית משפט הורה להם לתקן, זה תיקון מאוד דרמטי בעיניי. כל השינויים האלה מעידים על כך חבר'ה, אתם אפילו לא בישלתם טוב את התבשיל הזה. זאת אומרת, כאילו, התרשלתם. זה היה אחד הדברים הכי מגוחכים בכתב האישום. שאתה עושה עיינות חריגה, בוא תקבע את הנורמה ותעשה את החריג. ההתרשלות שלכם היא רק עוד עדות לכך שהיו מוטיבציות פוליטיות, שהייתה רדיפה, כן, הייתה רדיפה. המחנה הזה רוצה מאוד להעיף אותו, ומתקשה מאוד להעיף אותו בדרכים דמוקרטיות, ולשם כך הוא מנסה גם בדרכים משפטיות. לפי דעתי הוא לא יורשע בעבירת שוחד, כפוף להסתייגות שאני חושב שאפשר לומר שהשופטים ובית המשפט יתקשה מאוד בגלל הלחץ החברתי לא לפסוק כאן. מותר לענות בחקירות, מותר למנוע ייצוג, מותר לתקן כתב אישום. עוד מעט אנחנו נוותר על חזקת החפות, וגם אמרנו למה? כי נתניהו. אז עם כל הכבוד, זאת לא תשובה מספיק טובה. לא ייתכן שכתב אישום שמוגש נגד ראש ממשלה יתוקן וישופץ לאחר שהוגש, ויתוקן וישופץ מכיוון שהוא נעשה כלאחר יד בצורה רשלנית, מכיוון שהמטרה הייתה להגיש את זה בעיתוי שבו בנימין נתניהו נמצא בארצות הברית, ואז צריך היה להפיל פה את הפצצה. כל כך נחפזו בפרקליטות להגיש את כתב האישום, שהם שכחו את אחד המרכיבים הכי בסיסיים בכל כתב אישום, את רשימת העדים. הפרקליטות הכינה רשימת עדים, ואף הכינה לפי דרישת בית המשפט נספח לכתב האישום, ובו מפורטים 315 המקרים לגביהם נטען שנתניהו קיבל מאתר וואלה סיקור אוהד, או מה שמאוחר יותר כונה הפחתת עוינות. בדקנו את כל 315 הסעיפים שנמצאים בנספח לכתב האישום. אני לא צריכה להיות עורכת דין או גאונה בשביל לגלות שאם אומרים שכתבה הוסרה והיא לא הוסרה, היא עד היום באתר, אז זה שקר. סתם בהסתכלות שטחית רואים שרוב המקרים שעליהם מדובר זה מקרים של הודעות דוברות ויוצאי תקשורת. נכון להיום הראיות מראות שהוא לא קיבל בחלק גדול מהמקרים את מה שאתר וואלה התבקש לספק, וביתר המקרים זה היה הודעות לא חריגות. שלום לכם, אני עדי סאבו. ואני גיא לוי מפרויקט ה-315. אז בכמה מקרים נמצאה עיינות חריגה? ב-136 מקרים הדרישה כלל לא נענתה. ב-155 מקרים היו אלו הודעות דובר סטנדרטיות ולא חריגות, שנמסרו גם לערוצי תקשורת אחרים.
נשארו 24 מקרים הדורשים בירור. ב-13 מתוכם נתניהו כלל לא היה מעורב. ב5 מקרים לא סופקו מספיק פרטים לכתב האישום. ונותרו 6 מקרים שבהם אפשר לטעון שהייתה היענות חריגה. 6 מקרים מתוך 315 המובאים בנספח לכתב האישום. תראו את המעברות שם. באמת תעשה. מה שנעשה לניר חפץ בחקירה זה לא קורה כעניין שבשגרה. קשה להבין מי אפשר חקירות אגרסיביות כל כך של אנשים נורמטיביים שאינם נאשמים ברצח או אונס. נעצר לתקופה מאוד ארוכה, בתנאים פיזיים קשים, איומים, עינויים, וגם סחיטה, אי אפשר לדבר על זה כשיש צו איסור פרסום, אבל היה איום קונקרטי לפגוע בו ובמשפחתו. אני חושבת שצריכה להיות אמירה מאוד ברורה של בית המשפט, אנחנו לא מקבלים עדות כזו. לא מקבלים את הדברים האלה. ניר חפץ, אני לא יודע מה היה, בוא נניח שקרה מה שטוענים שקרה. זה אירוע חמור ביותר, אין דברים כאלה. להפעיל לחץ כזה על נחקר, זה מזעזע לא פחות מכך. איך אפשר להאמין לעד שאולץ על ידי תרגילים מאוד מכוערים לומר את הדברים האלה? גם על שלמה פילבר ובני הזוג אלוביץ' הופעלו אמצעים לא חוקיים. בין השאר, חילוט רכוש שלא כחוק ושימוש במעצר ככלי להפעלת לחץ. ככה דמוקרטיה לא חוקרת את ראש הממשלה אם הוא מושחת. בוא נניח שהיה מה לחקור. אני חשבתי שצריך לזעזע את אמות הסיפים. הציבור הליברלי בישראל עודד את הפיכתה של ישראל למדינת משטרה. הוא לא אמר, המטרה לא מקדשת את האמצעים. אני כליברל, קדושת האמצעים, קדושת התהליך, זה העניין. ובמובן הזה, הליברלים הישראלים בגדו בעצמם. למה הייתה כזאת מוטיבציה להפעיל אמצעי חקירה כאלה? אז ניר חפץ אומר את ההשערה שלו, שהוא מבוססת על הדברים שנאמרו לו בחקירה. תביא לנו את הראש של נתניהו והכל יהיה בסדר. למשטרה ולפרקליטות אסור בשום פנים ואופן לשוחח עם הנחקרים על עורכי הדין שלהם. וודאי שאסור להם לגרום להחלפת עורכי הדין. אבל אצל חפץ ואלוביץ' הם בכל זאת ניסו. החוקרים מפעילים את אור אלוביץ' כדי שילחץ על אביו להחליף עורך דין, מה שיסלול את הדרך להפיכתו לעד מדינה. החוקרים מארגנים מפגש בין אור לאביו בחדר שאמור להיות לכאורה סטרילי ולא מוקלט. אבל השיחה כולה מוקלטת. וכך אומר שאול אלוביץ' לבנו. ובשביל להגיע לאדון נתניהו הם יכולים הכל. הם רצו שאני אהיה עד מדינה. ניסו לשכנע אותי אם היה לי להיות עד מדינה, היה לי על מה. אולי הייתי גם מתפטר בסוף. אולי היה, אבל אין לי על מה. אני יכול רק לשקר. אז אין לי, כי לא היה לי כלום. קשה לשער את הלחץ בו היו נתונים עדי המדינה. כל אדם יכול לדמיין כיצד הוא היה מגיב נוכח איום מפורש להרוס אותו ואת משפחתו. קשה להישאר אדיש נוכח עמידתו העיקשת של אדם בן 70 שאינו בריא במיוחד, שמפעל חייו נהרס, והוא עומד ואומר, אני לא מוכן לשקר. יח"א יכולה להקים ממשלות ולהפיל ממשלות. במדינת ישראל למשטרה ולפרקליטות אסור להשתמש בתוכנות ריגול השואבות את הנתונים מהטלפונים הניידים. למרות זאת, בניגוד לחוק, המשטרה החדירה רוגלה לנייד של שלמה פילבר, וניסתה ללא הצלחה להחדיר רוגלה שכזאת לנייד של איריס אלוביץ'. יש לנו מפכ"ל משטרה שמדבר על זה שהמשטרה מפילה ממשלות ומקימה ממשלות, שזה לא עובר בשום מדינה דמוקרטית, אמירה.
אחר כך יש לנו תהליך חקירתי שבו נעשות פעולות מאוד רדיקליות שרומסות את זכויות האדם. הגענו למקום הזה עם הרוח הזו של אנחנו את היריב שלנו נשמיד. אנחנו את היריב שלנו נשמיד, אנחנו לא בעניין של חילופי שלטון. בשיטת המשפט הישראלי, כתב אישום מבוסס על חומרים של גופי חקירה, אם זה המשטרה ואם זה גופי חקירה אחרים. ההגנה היא לא חוקרת. אין לה אפשרות לבצע חקירות עצמיות, בחלק מהמקרים גם אסור לה לפנות לעדים שהתביעה רוצה להשתמש בהם. היא תלויה בחלוטין בחוק שדורש מהתביעה להעביר לה את כל חומרי החקירה. אם התביעה לא מעבירה את כל חומרי החקירה להגנה, ההגנה צריכה לפעול עם ידיים קשורות. זאת פגיעה קשה מאוד בצדק, החוק אוסר על זה. נדמה שבמקרה שלנו משהו השתבש. אילן ישועה היה מנכ"ל אתר וואלה ונחשב לעד מפתח בפרשה כולה. במהלך חקירתו הראשית גילתה ההגנה במקרה מסרונים רבים אותם לא הכירה. הסתבר שהפרקליטות לא העבירה להגנה היקף עצום של חומרים הכוללים התכתבויות של ישועה עם כ-900 אנשי קשר. חומר מהטלפון הסלולרי של אילן ישועה, שהוא בבירור חומר שעוזר להגנה, והיה צריך להימסר להגנה משלב ראשון, או כמו שאמר השופט ברעם, נשגב מבינתו איך הפרקליטות לא חשבה שזה חומר חקירה. השופטת רבקה פרידמן פלדמן אמרה בדיון, למרות שאתם יודעים מה קו ההגנה, לא חשבתם שזה יכול להיות רלוונטי? שיבושים וטעויות תמלול הם דברים שכיחים. בשיחה בה הונחה אור אלוביץ' לשכנע את אביו להחליף עורך דין ולהפוך לעד מדינה, היו חסרים חלקים רבים. צוות ההגנה הקשיב לשיחה. התברר שהחלקים החסרים היו קריטיים, ושלפרקליטות היה כל העת תמלול מתוקן של החומר. אבל היא לא מסרה אותו להגנה. יותר מכך התברר שבידי הפרקליטות קיימים תמלולים מתוקנים רבים, אולם הם לא חושבים שההגנה זכאית לקבל אותם. בית המשפט העליון נזף בפרקליטות וביקר באופן חריף את התנהלותה, וקבע שאי העברת תמלילים מתוקנים גובלת בהטעיה ואינה מתיישבת עם חובת ההגינות המוטלת על התביעה. ונזכיר בקיצור את פרשת התשאולים הנעלמים. כשבשלבים הקריטיים ביותר בחקירה של שלמה פילבר והפיכתו לעד מדינה, הסתררה הפסקת חשמל ונפסקו הצילומים וההקלטות של החקירה, אלא שבחדרים הסמוכים נמשכו החקירות כרגיל. רק בחדר בו פילבר נחקר, הפסקת חשמל. לשעות הקריטיות הללו אין תיעוד, אלא רק מזכר שנכתב שבוע מאוחר יותר. שימו לב לרגע קטן שהתרחש בדיון בתאריך 10 במאי 22. וכך הועברו הדברים בזמן אמת לאלפים שמקשיבים לשידור החי של המשפט באולפן הפתוח של כנרת בראש. בסרט של החקירה הוא נשמע אומר, תגיד שזה ביבי, והשורה הזו, תגיד שזה ביבי, הושמטה מהתמלול של החקירה. בפרוטוקול כתוב, פילבר אומר, אני לא רוצה להגיד לך סתם עכשיו, כי אתה לוחץ אותי ואתה אומר לי 3 נקודות. אבל כשהוא שמעה ההקלטה, המשפט המלא הוא, אני לא רוצה להגיד לך סתם עכשיו, כי אתה לוחץ אותי ואתה אומר לי, תגיד שזה ביבי. לעתים לא כל הראיות הונחו בפני הסנגורים. היום אחרי שאני רואה את מה שנעשה גם בתיק זדורוב וגם בתיק של בנימין נתניהו, אני מאמין שדברים כאלה נעשים. הדלפה זה אחד המעשים החמורים ביותר לדעתי שפרקליט יכול לעשות. הדלפות הן עבירה פלילית. מי שמוסר חומרי חקירה, תמלולים או הקלטות וידיעות למי שאינו מוסמך לכך, עונשו עד 3 שנות מאסר.
פרקליט שמדליף חומר חקירה גולמי, תיעוד של חקירה, פרוטוקול של חקירה, לא יכול להישאר בתפקידו דקה. התרבות הארגונית של הפרקליטות היא לא כך. אומר ניר חפץ שההדלפות במהלך מערכת הבחירות של 2019 היו פיגוע והיו קטסטרופה מבחינת נתניהו. מה הייתה מטרת ההדלפות האלה? ואין מחלוקת שהחומרים האלה היו רק בפרקליטות, כדי להשפיע על קהל הבוחרים. כל אחד יצביע כרצונו. אני מניח שאני לא הייתי מצביע בשביל אדם שעומד לדין פלילי על עבירת שוחד. כלומר, ניסיון של פקידים שפוחדים, בצדק או לא בצדק, מכך שנתניהו עלול להיבחר שוב, הדליפו חומרים לבעלי בריתם, שאני לא קורא להם עיתונאים בתקשורת, על מנת ליצור למעשה מהפכה משטרית. הדלפות בפרקליטות בשיא מערכת הבחירות. איך אתה מסביר את זה? איך? מנדלבליט חיפה על כך. הוא זה שב-2015 אמר דברים נוראים בבג"ץ על ההדלפות של הפרקליטות, שהן עבירות וכך כותב מנדלבליט בעתירתו לבג"ץ. נוכח האינטנסיביות והמגמתיות של ההדלפות, לא היה מנוס מן המסקנה הקשה לפיה מדובר בהתנהלות מכוונת שנועדה לפגוע בעותר ולהפעיל לחץ פסול על מקבלי ההחלטות. ומנדלבליט מבקש להורות על פתיחה לאלתר בחקירה פלילית לאיתור המדליפים. תפרו לו תיק, דרך אגב, הוא אמר שתפרו תיק. אז מה, ב-2015 בפרקליטות תפרו תיקים ואחר כך כבר לא? בית המשפט העליון שלח את הפרקליטות לבדוק את ההדלפות האלה. כאשר הפרקליטות עומדות בבית משפט, אומרות אנחנו נעביר את זה ונבדוק, כאשר לעניות דעתי הן אלה המדליפות הראשיות. ולשכת היועץ היא המדליפה, מכיוון שלעיתים, תוך ידיעה אישית אני אומר לכם, נעשו ישיבות אצל היועץ, לשאר המשתתפים לא היה שום אינטרס להוציא דברים שנאמרו, והדברים יצאו מלשכת היועץ. לא ניתן היה לחשוב, אלא שזה היועץ או אנשים שעובדים איתו, הם אלה שהדליפו. עד היום זה לא נחקר. כשיש לי בחירות ומדליפים, יש מדליף ויש מודלף, וזה תמיד הולך בכיוון אחד, אז מה הפלא שיש אנשים שחושבים שהמהלך הגדול הזה בא לבצע איזושהי החלפת שלטון, או מישהו קרא לזה הפיכה שלטונית באמצעים משפטיים מהסוג הזה. אומרים על הפרקליטות שהיא תופרת תיקים, ורצה להדיח את נתניהו מכיוון פוליטי. אני לא מסכים לזה. אני יכול להעיד בצורה הברורה ביותר, אחרי 23 שנים בפרקליטות, שהטיעון הזה של תפירת תיקים, הוא טיעון שהוא לא קשור בכלל למציאות. כשאני הייתי בפרקליטות לא נתקלתי, אף אחד לא רצה אף פעם לתפור איתי תיק למישהו. אני לא חושבת שיושבים בחדרי חדרים ואומרים נעשה ככה או ככה. בשום אופן אני לא חושב שהיה פה איזה גוף חשוך שהחליט להוציא חוזה על ראשו, לא. אבל באווירה הזאת קל יותר לשעות קדימה נגד נתניהו מאשר באווירה אחרת. אני לא בא מעולם של קונספירציות. אני כן מכבד, עם כל הביקורת שלי, מכבד מערכת המשפט, ודאי את בתי המשפט. ויש לי השגות על הפרקליטות, אבל אני לא מוכן לזרוק את מערכת המשפט, לא לזרוק את הפרקליטות. הרי אני לא חושב שיש הרבה אנשים שקולים, אנשים איבדו את ההיגיון שלהם, אבל בין השקולים, אף אחד לא יטען שנתניהו הוא הפוליטיקאי הכי מושחת בתולדות ישראל. אנחנו הרי יודעים מי היה לפניו ומי לידו אפילו בממשלה הנוכחית. זה אנשים לאין שיעור יותר מושחתים. האוסף של שלושת התיקים האלה מדליק לנו איזושהי נורה אדומה, כי אנחנו לא רואים פה משהו פלילי, אנחנו לא רואים פה משהו שמצדיק את העשייה העצומה סביב התיקים האלה. זה עשייה עצומה שמתבטאת גם כמו שאני אומרת, לא יאומן ולא ימומן, זאת אומרת, אנחנו יודעים מה הסכומים שהוצאו, אנחנו יודעים מה המעשים שנעשו. כשאדם
מזדהה עם התפקיד שלו, בצורה שאנשי הפרקליטות מזדהים עם התפקיד שלהם, נעשים שיבושים. האידיאולוגיה שאתה בין האור שנלחם בחושך כל הזמן, וכל השאר מולך הם החושך, ואתה צריך להאיר בנר את האור שלך ולהאיר את העולם, זה דבר שיכול להפריד. אסור לעובד ציבור להזדהות עד כדי כך עם התפקיד שהוא עובד בו. משום שאז הוא מאבד את חוש הביקורת הטבעי הבסיסי, שהוא לא נובע מהעבודה, אלא מהשכל הישר. והם באמת, אני חושב, איבדו את החוש הביקורתי של השכל הישר. אני צריך להשקיע כל כך הרבה, אני צריך לאסוף קצווי עולם ללכת, אני צריך להביא ידי מדינה, אני עושה את הדבר הזה בסוף. אז החוש הביקורתי צריך להתעורר. זה לא יתעורר כאן. אני לא אוהב את הביטוי שומרי סף. אני חושב שהוא ביטוי יומרני. הוא מזכיר לי קצת את האצטלה של אנשי כנסייה בימי הביניים. כשעסקתי באזרחי, המילה פוליטיקה תמיד הייתה מילה ממש מגונה. זאת אומרת, כמו שתגיד משהו כמו כללה כזאת, שיקול פוליטי, וואו, זה לא בסדר. הפוליטיקאים, אנחנו לא ניתן לפוליטיקאים, אנחנו ניתן למשפטנים להחליט. לא, פוליטיקאים הם תמיד נגועים במשהו, הם לא בסדר, הם לא זה. המשפטנים, אין להם שום נגיעות אישיות. יש פה פוליטיקאים, הם חתולים שאסור לסמוך עליהם. הם רק מחפשים את השמנת שלנו כדי לגנוב אותה. ויש שומרי סף, שאיזה מזל שהם שם. הם, אצלם אין דברים כאלה, אצלם אין חריגות. אין חריגות בנייה, אין חריגות אחרות. הם מושלמים, מזל שלנו שהם שם. ובהקשר זה שימו לב לדברים שאמר היועמ"ש בשיחות סגורות כביכול, שאיכשהו הודלפו לציבור. בלי לשים לב, פתאום מצאנו את עצמנו במלחמה על ה-DNA של העם היהודי ומדינת ישראל בתקופה המודרנית. אני חושב שיצאנו מזה, אבל באמת הרבה חסדי שמיים. אני באמת חושב ככה. כאשר אנחנו רואים כשלים ואנחנו רואים עולות, תהיות בנוגע לתיקים, כשאנחנו שומעים את האמירה הזאת, אז התחושה היא שבאמת יש מוטיבציה קצת אחרת, שמשפיעה על שיקול הדעת. אני מאמין למנדלבליט, אני מאמין לאחרים שחשבו שהוא עלול למוטט את הדמוקרטיה. זה בדיוק מה שהעניק להם את ההכשר, את המוטיבציה, להגיש כתבי אישום כדי לסלק אותו מהשלטון. מנדלבליט מודה בזה. אתה יועץ משפטי לממשלה, בשם השם. מי נותן לך את העצות להגיד את זה? יש לך ראיות, תגיש כתב אישום. אין לך ראיות, אל תגיש כתב אישום. הם פועלים בתחושה של שליחות. זאת אומרת, יש שליחות מסוג מסוים, היה איזשהו קושי עם ראש ממשלה, ואנחנו בכלים שלנו נעזור לסדר את זה. אתה יודע, אנשים טיפסו על העץ, וטיפסו על העץ, וטיפסו על העץ, וטיפסו על העץ. ועכשיו כשהם בצמרת למעלה, אז פתאום אומרים, חייבים היינו לעשות את זה כי יש רוח נושבת. זאת לא תשובה מספיק טובה. מה זה יש רוח נושבת? כי אתה טיפסת על העץ למעלה. בעיניי מנדלבליט זה סוג של טרגדיה מבחינת ניהול המשפט. כי מצד אחד הוא כל הזמן ניסה לעבוד רק פלילי, לבדוק ראיות, לשאול שאלות. מהצד השני הוא ניהל גם מלחמה ציבורית. עכשיו כל פעם שבמלחמה הציבורית נורו יריות מהצד של תומכי נתניהו אליו, אז המשחק עבר מהרמה של יש חשד, אין חשד, יש ראיות, אין ראיות, לשלב של מלחמה על שלטון החוק. זה דחק אותו למקומות שאני וחבריי באותו צוות ניסינו ככה לעזור לו לצאת מהם. צוות היועצים החיצוני של מנדלבליט כלל אנשי משפט בולטים, ביניהם פרופסור רון שפירא והפרופסור רות גביזון, זיכרונה לברכה, כולם מחוץ לפרקליטות. כשהמטרה הייתה להשמיע למנדלבליט קולות אחרים ממה שהוא רגיל לשמוע בפרקליטות. הפרקליטות עובדת תמיד בכל אחד. בטח ב-25 שנים האחרונות, זה מוביל לזה שהפרקליטות לעולם לא מודה בטעויות שלה. גם בתיקי נתניהו היה כל אחד. זה קול שהובל על ידי בכירי המערכת, ובראשם פרקליט המדינה, שי ניצן. היה ברור, הטון, היה ברור מילון המילים, והאצבע המאשימה נשלחה מראש. המטרה הייתה אזור בטוח שבו יכול מנדלבליט להגיד את כל הפחדים שלו, לספר את החששות שלו, ואולי לשמוע, ואני ברמיזה אגיד שהוא גם שמע, קולות שונים מהקולות החד משמעיים ומסימני הקריאה שהיו לאורך כל תיקי נתניהו בבית ברחוב סלאח א-דין, אלא דווקא הרבה מאוד סימני שאלה וגם הרבה מאוד רעיונות אחרים לגבי התיקים האלה. יאללה.
אתה באמת רוצה לדעת? כן. הערכתי האישית היא שהתיק הזה לא נועד להתקיים. זאת אומרת, החשיבה בפרקליטות הייתה, ככה אני מבינה את זה, אין לי הסבר אחר. אני ממש לא רוצה לחשוב שהם טיפשים או רשלנים, הם לא. המחשבה הייתה שלא באמת ינהלו אותו בסוף. כי הוא ישפיע וככה, ויהיה הסדר טיעון, ויגיעו לאיזושהי קונסטלציה שמספקת את כולם, והכל יהיה בסדר. וזה לא קרה. הפרקליטות הזאת, מרוב שיש לה כוח, אין לה גם ביקורת מספיקה. כשפרקליט חוזר מבית משפט, למשל, פרקליט חוזר והיה זיכוי, הוא יגיד פעמים רבות, אוי, איזה שופט זה, וכולם יחבקו אותו סביב זה. עכשיו, זה נכון לפעמים שופט יכול להיות לא מאור גדול, וזה בסדר, יש גם שופטים לא הכי חכמים, כמו שיש פרקליטים לא הכי חכמים, אבל בפרקליטות התחושה הייתה שאנחנו תמיד צודקים, אנחנו לא ממש בודקים את עצמנו. אתם צילמתם אותי לפני שנה, מאז קרו כמה דברים, גם העדות של שלמה פילבר, עד המדינה, שעליו תלתה תביעת כל יהבה, וגם מסמך מטלטל לא פחות, הדברים שסגן ראש מח"ש משה סעדה, בראיון שנתן עמית סגל, קצת שינו את התמונה. אני חושב ששני האישים הללו מתארים משהו שהרבה יותר נראה כמו איזשהו סזון, כמו איזשהו ציד ממוקד, שבמהלכו נחצו קווים אדומים. אין ספק שהתיק כולו הופך להיות למחדל, אפשר להגיד את המילה הזאת היום, למחדל של הפרקליטות. מערכת המשפט, החל משנות ה-80, מזיזה כוח לכיוונה, עד שהתזוזה המצטברת ב-40 שנה האלה היא טקטונית ממש, היא עצומה. ובעיניי היא פגעה קשות בתפקוד המדינה הזו בשורה ארוכה של דברים. מהיכולת שלנו לנצח במלחמות ברצועת עזה לדוגמה, מדיניות ההגירה שלנו ועד כלכלה. היכולת הזו לסחוב כוח כל יום קצת במשך 40 שנה יכולה להתנהל רק בסיטואציה אחת, שבה האור כבוי. לגנוב קצת כוח כל יום אפשר רק בחושך, שהציבור לא מודע לזה, לא עסוק בזה. מה שעשה משפט נתניהו, שזה בעיניי טעות אסטרטגית היסטורית של היועמ"ש, זה להדליק את האור על הליך הסחיבת כוח הזה. בחזון הציוני שלי, עתידה של ישראל מותנה בזה שישראל הראשונה וישראל השנייה יגיעו לפיוס עמוק. שהציונות הלאומית מזרחית מסורתית והציונות הליברלית תל אביבית נקרא לה, בעצם יבינו שבסופו של דבר הוויכוח הערכי ביניהם הוא לא כזה עמוק, ויגיעו, ישארו חילוקי דעות, אבל יגיעו לאיזשהו פיוס. המפתח לפיוס הזה הוא להגיע לפיוס בעניין של נתניהו.